היי, פעם שלישית של שירה פנטסטית וגם פעם שלישית שלי, ובעצם פה אני מסיימת את טרילוגיית הפאנגר, כי כמו כל דבר בפנטזיה זה חייב להיות טרילוגיה. אוקיי, אז אנשים חושבים שזו שטות, אבל תנו לי להגיד לכם, להיות פאנגר זה ממש לא פשוט. אנשים חושבים שזה ממש כיף, או אם אני אדייק, הם חושבים שזה רק להסתכל על בחורים חתיכים כל היום ולצחקק, אבל אתם יודעים כמה זה קשה למצוא פאנפיק ממש שווה? את גוללת שעות ב-AO3 ובפאנפיקשנט, אתרים שבשבילם המציאו את האינטרנט, רק כדי למצוא סיפור שהוא עם השיב שאת אוהבת, שהוא יחסית נדיר, באורך די סביר, בלי תגים שאת לא קוראת ובלי שום קרוס אובר עם סדרה שאת שונאת? אתם יודעים כמה זה נורא, שלא לדבר על הקושי, זה תמיד מרגיש לי כמו פיצוח אטום, לדעת מה ה-OTP שלך בכל פאנדום? להיות פאנגר זה אומר שאת די בצערה, כי אתם יודעים כמה זה נורא לחכות שבוע שלם לפרק בנשימה עצורה ואז לראות אותו ולהגיד כל הזמן אומי גאד ומה עכשיו קרה, הולך לאחר הרשעה עם חברה ואז לחכות שבוע לפרק הבא? כן, זה נורא כמו שזה נשמע. ולא, נטפליקס עדיין לא הביאו לפאנגר שום בשורה. ואם את בפאנדום של מארוול, אז את בכלל בבעיה, כי את שנה סופרת ומונעת הימים, את שוב תוכלי לראות את הקפטן נזף בחברה ומקללים. אז להיות פאנגר זה די מזל ביש. נגיד, יצא לכם פעם לחשוב איך זה מרגיש? שאדם שאת מדברת איתו הוא ממש אביש? לדבר הכי טוב בכל היקום ובגלקסיה? כי אני מדברת על החדש של דיג'יטסה. סתם, לא באמת. אני מדברת על הספר ההוא שהפך לטרילוגיה של 12 חלקים, שעכשיו מאבדים אותו לקומיקס ולסדרה של סרטים. נו, הזה עם ההוא והיא והזה? מה, אתם לא קראתם את הספר הזה? בכל מקרה, נחזור לבעיה ההתחלתית. כמה זה קשה להיות פאנגר אמיתית. כי להיות פאנגר זה לא רק בנשמה, זה גם בגוף. את מרגישה את זה בידיים, ברגליים, בפרצוף. כי אתם יודעים כמה כואבות הרגליים? אחרי שחיכית שעתיים בקור של ירושלים, בגרון ניחן ממתינה לשחקן אהוב עלייך שהגיע מהניחן? או אתם יודעים כמה הגרון, אחרי הופעה, כמה הגרון כואב, אחרי שצעקת שעה וחצי מכל הלב? כן, להיות פאנגר זה מסובך בכל מיני צורות. זה יכול להכניס אותך להמון המון צרות. אמנם צרות עולם ראשון, אבל עדיין צרות. כי נגיד, האם יצא לכם פעם לעקוב אחרי הגיבור האהוב לכם ברחוב? אני מקווה שלא, כי זה ממש קריפי. אין כן, אתם כמובן צריכים לעשות אותו סלפי, ואז הכל שווה את זה. אבל פאנגר עוקבת אחרי כולם. אמנם לא בפייסבוק, אמנם לא ברחוב, אבל בפייסבוק, וכל הזמן. ובטוויטר. באינסטגרם, כי יש שם תמונות, ובגוגל לחפש שחקנים באתרי חדשות, ובטמבל כדי לראות שחקניות שוברות תבניות מגדריות, ובסנאפצ'אט, או לפחות הפאנגר הצעירות, ובמייספייס, למרות שזה לא פעיל כבר יבלות, ושכחתי עוד משהו? לינקדין אולי? לא, כל מה שמגיע מלינקדין הולך ישר לספאם. בקיצור, להיות פאנגר זה נראה לכם אולי חיים נהדרים, ואתם גם בטח בטוחים שאין אף פאנגר מעל גיל 20, אבל להיות פאנגר זה לא רק נחת ונופת צופים. לפעמים יש קשיים, חלקם לא צפויים. אבל אין חיים מלאי התאהבות, זה נכון, ואפשר לחיות אותם גם הרבה אחרי גיל תיכון. זה חיים שבכל רגע, כל שעה, קורה בהם משהו נהדר, משהו נפלא. זה לחיות את החיים במלוא העוצמה, זה להרגיש בהם כל רגש, כל נימה. בסופו של דבר, זה גדול מכולנו. חיי הפאנגר זה לא משהו שרצינו. חיי הפאנגר בחרו אותי, לא אני אותם. ובכל זאת, לא הייתי מוותרת על חיי הפאנגר לעולם.